שליחו הרב קוק. שושנה ברגל, שושנה במצב מאוד חמור. והרב קוק, בטבריה, יש לו שושנה ברגל, במצב חמור מאוד. קוראים לו דוב איסר הכהן בן שושנו. מה לעשות? הוא שואל מה לקבל על עצמו שיהיה בריא, מאוד מאוד, הוא סובל המון איסורים. קוראים לו דויב איסר הכהן בן שושנו. תגיד לו שלמד ערך. שלמד מסכת סכים, בזכות זה יהיה בריא בעזר השם.